הלו מודי ויגטסדיר! חבר'ה, תקשיבו, ההרגשה היא שההיסטוריה פשוט חוזרת על עצמה, גרמניה מחולקת מחדש, ומה אני אגיד לכם, כאן בברלין אפילו לא צריך חומה בשביל להרגיש את זה, כי זה פשוט נמצא באוויר. הגרמנים עד לפני מספר שבועות באמת היו מאוחדים, כי כולם יכלו לקבל את הגמר הזה, לא להגיד לכם שהסיבה האמיתית הייתה כי הם פשוט רוצים לקבל סוף סוף משחק צ'מפיונס בערוץ פתוח לא בתשלום. אגב, בשער ברנדנבורג מתארגנת צפייה המונית על גבי 5 מסכי ענק, וזה הולך להיות חוויה אדירה. אני בינתיים עשיתי סקר קצר בקרב הקולגות בבונדסטאג, שאלתי במי הם תומכים, אז כמו בפוליטיקה, גם ככה בכדורגל, הנטייה הגרמנית היא להזדהות עם האנדרדוג, ולכן אולי תוכלו למצוא כאן רוב מסוים לאוהדי דורטמונד, אבל יש אחת שממש, אבל ממש לא יכולה לבחור. לסווארגוט.